מצאתי את המשחק הזה, הוא נראה די טוב. בואו נראה אם אפשר בזה אולי להיות פרטי, לא, אי אפשר. ניכנס להיות פרטי פשוט. טוב, אני אתחיל. אני לא כזה טוב בפרקור, אני בסדר. אם לא יהיה לכם וי-פיי, מצטער. כי זה לא איזה... לא משנה. אם יש לכם קריסות, כי יש על הסרטון שלי לגים, נראה לי. מצטער. אז נכנסתי עוד פעם, ראיתם? תרשמו לי בתגובות על איזה פרקור לעשות סרטון הבא. פעם ראשונה שאני משתמש עם האפליקציה הזאת, פעם ראשונה שאני משתמש בהקלטת מסך, אבל זה עובד לי טוב. הנה, הסרטון הראשון נראה טוב, ונראה איך יצא לי בכלל. צריך גם לערוך את זה. אפשר שגם שלא. מה עדיף לערוך? הולכים מכאן? טוב. שיט. טוב, מתחילים עוד פעם? תוכנה ממש מצוינת. כמו שאמרתי בפעם ה-2 עכשיו, אני לא כזה טוב בפרקור. לא משהו. מישהו יכול להסביר לי לאן הולכים? כאילו, לא כאן, עוד מעט. רגע. כן, מכאן. הולכים לשם, או ישר לגובה. אני פשוט ארד.